ארוך, קצר, מקיאטו, חזק או חלש, כוס אחת או שתיים. דלונגי גאה להשיק את סדרת מכונות האספרסו האוטומטיות המספקות את צרכיך בהכנת המשקאות החמים האהובים עליך. בקלות, בנוחות ובלחיצת כפתור אחת. עכשיו בחשמל נטו, במבצע השקה מיוחד. It'll penetrate your skin, it'll penetrate your soul, and make you lose control. The O.S.E.'s coming.